אם הגעתם עד לכאן, זה אומר שסיימתם לקרוא את המדריך שלי. ומה שנשאר עכשיו זה להתחיל ליישם ולראות את התוצאות שאתם חולמים עליהן. עכשיו, יש לי שאלה חשובה בשבילכם. האם יש משהו שאתם עדיין מרגישים שאתם תקועים בו או מתקשים בו? זה יכול להיות בתזונה, ירידה במשקל, חיטוב, בניית מסת שריר, או אפילו למצוא את המוטיבציה להתחיל ולשמור על עקביות. עכשיו, אני מבין שכל תהליך הוא אישי, ולפעמים צריך מישהו שיכווין, ידריך ויהיה שם כדי לתמוך. אז אני כאן בדיוק בשביל זה. אני מציע לכם שיחת ייעוץ חינמית, שבה נוכל להכיר, להבין מהן המטרות שלכם ומה הכי חשוב לכם להשיג. ביחד נבנה תוכנית מותאמת בדיוק לצרכים שלכם. אני אהיה שם ללוות אתכם צעד אחרי צעד, כדי שתראו תוצאות אמיתיות ותוכלו לשמור עליהם לטווח הארוך. אז אם זה נשמע לכם מעניין, אל תמתינו. תלחצו כאן למטה, שלחו לי הודעה ונקבע שיחת ייעוץ חינמית. זה הצעד הראשון שלכם לתהליך שהביא אתכם למקום שאתם רוצים להיות בו חזקים יותר, בריאים יותר ובטוחים בעצמכם יותר. אז אני כאן בשבילכם, דברו איתי, נתראה בקרוב. תודה שהקדשתם זמן קודם כל לעצמכם ולעתיד שלכם. עכשיו זה הזמן לפעול, אני מחכה לשמוע מכם.